כוכבים, כי אנחנו שאנחנו בסטון חדש, אז חברים. אמר, רוצה לחזור פה למפה הישנה, מי שזוכר אותה? זאת היא המפה שכולם כזה על רובוט אחד וצריכים להרוג אותו מהר. יאללה, בואו נתחיל לשחק פה. נשים את בול בול ממש למפה, לא מי שלא יודע. בול בול, יאללה בול. כמובן, שבוע טוב לכולם. עכשיו אנחנו מתחילים את המשחק. סוף סוף הפח הזה, אתה לא מבין כמה אני מחכה אליה, נשבע. אוקיי חברים, טיפה חזר הווייפי ועכשיו, אז אני ממשיך לסרם לכם. אני כמו שאומרים, טיפה חזר. ונוכל סופר על עצמאי. וואו, אני חייב כבר לגרום, לקרוב מזה כבו. וואי. אני מקושתי, אני ווייפי. וואי, בואי נתן לי שבור את עצמי שיש לי הכי הרבה פאוור-אפ. אני חייב להגיע לרובוט הזה לפני שרוגים אותו. אוקיי, נכון, נכון. לא מזרים לי אבל הוא תקשיבו אז אני חייב להיות זה שיש לו הכי הרבה פורו במשחר אוקיי אני נכנס לי לא נראה אני אומר איך קורא קורא ממש טוב שלו איך הוא? אוי, זה באמת חרטה. וואי, זה דווקא, באמת אני רואה, זה נכון. טוב, אני אחזור לכם כשאני. אוקיי, חברים, חזרתי, בואו נקווה שעכשיו יהיה לנו בייפיי. אני חייב להספיק את זה לפני שיהיה 5 דקות לסרטון, כי זה הרבה מדי. שנייה אני בחר עכשיו אני אוכל בסוף פס, בואו בואו לפה אחר בואו לפה אחר, בואו תביאו מקום עכשיו אתה יכול טוב להפיק זה דבר שלא אותי, לא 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 זה יאללה, אני חושב כזה, אני גומר טוב, רואים כמו שאתם רואים בו, אז הם הפעם ממש כאילו מגיעו על הכל כך כבר, במה לא הכל כך כבר. שי, איך הוא נכנס לטוב? יאללה, לפחות אמרנו להרגע איתו. שזה גם עושה. אם אני רוצה להגיד, אני אשור את זה. תודה לכם, אני אחזור אליכם בסרטון הבא, ויאללה, ביי!